שלום חברים, אנחנו נמצאים באנבוקסינג של מיכל אוניברסלי שסוף סוף הגיע, שקניתי דרך ארז אדר. המחיר של המיכל 1,700 שקל, אבל תאמינו שהוא שווה את המחיר. תכף אנחנו נראה מה יש. היום מתארח אצלי עמי, שלום עמי. אתם ראיתם אותו בטח עם סדרה של הסרטונים איך שעשינו טיול ויסקי בצפון, ברמת הגולן. אז ברוך השם זה ממש טוב שמישהו עוזר, כי גם הוא כבד גדול, ואנחנו נתקדם. אוקיי, אז מיכל מגיע בקרטון, כך הוא נראה. כבד חברים, כן. בואו נפתח, נראה מה יש. הזמנתי מכסה מיוחד, הכוונה ביציות, ביקשתי לפי הזמנה שלי אישית, שזה יהיה 4 סול ו1.5 בצד. זה מה שהיה אמור להיות. אוקיי. הנה המיכל בוער, איזה יופי. הנה תראו, זה מה שבדיוק דיברתי, שזה 4 סול. אתה צריך עזרה? מסתדר? מסתדר. אפשר לקרוא מהצדדים, אני דווקא לא צריך את הקרטון. כן. איזה יופי. נו, שמנו את המיכל על השרפרף, ממשיכים לפתוח. כמו שאמרתי, יציאה 4 סול וסול וחצי, לפי ההזמנה. דרך אגב, לארז יש נגיד סטנדרט, לדוגמה 2 סול, או יש 2 של 2 סול, הוא אמר שאפשר הכל. כל מה שאתם רוצים ניתן להזמין, כי המפעל עושה את זה. בואו נפתח, פתיחה ראשונה. איך זה? קל? קשה. קשה, זה טוב, לא? כן, זה סוגר חזק. 4 קליפסים כאלה שמחזיקים די חזק, די מסיבי, זה המכסה. אוקיי. אוקיי, מה רואים? כן, זה שני, אמור להיות שם אטם, סיליקון. הנה הוא פה, אולי נוציא אותו, נראה. כן, זה אטם מאוד קשיח, כן? אי אפשר להוציא, זה אטם עבה שיושב פה חזק. אוקיי. טוב, בינתיים נניח את הדברים פה. יופי. בסדר, ממשיכים. בפנים יש את ה... אוקיי, זה נפתח תכף, בואו נניח בינתיים את זה שם. עוד, כן, הם שמו את הטיפלון כדי לסגור. נוציא, כן, נוציא רשת. יאללה. אוקיי. רשת לכל המכל. זה דבר המגניב שיש במכל. תראו איזה נקודות בעצם, לא נקודות, החורים. אני מקווה שזה טוב דווקא גם לבירה. כן, נניח גם שם איפשהו על השולחן. שגם לבירה יהיה טוב וגם לשים נגיד פרי או גפת לגרפה, אמור להיות מעולה. יש שם עוד משהו בפנים, עוד איזשהו, זה לצורך כבר ספרג'ינג, בטח בחץ הוא מוברק. יוצא? לא. לא. טוב, תשאיר אותו בינתיים, כן, המסובבים. זה סינון מתי שיש את הווירפול לדוגמה, והכל נאסף באמצע, שלא ייכנס לתוך החור זה הפילטר פשוט. תראו, בסך הכל הוא פשוט עוצר, עם הצורה כזאת הוא עוצר כל מה שנשאר באמצע, במיוחד בהכנת בירה. אחרי בישול עצמו, יש לנו חלקיקים של קשות וחלבונים, עושים וירפול או ידני, יש אנשים מסובבים, או עם המשאבה בצורת הווירפול, כאילו שואפים מלמטה למעלה, ואז החלק הזה שמורכב פה, הוא לא נותן פשוט כל מה שנעשה באמצע להיכנס ליציאה, כן, שואפים את זה מפה, וזה יוצא. אוקיי, זה הפילטר כמו שאמרנו, אני אניח פה בינתיים. מה שיש לנו פה, הנה כניסה, יציאה, גם משני צדדים של חצי, 1, 2, 3, זה בציר אחד כביכול, מהצד יש עוד אחד, גם חצי הברגה, יש פה 2 סול כניסה, שזה יכול להיות לשמש לגוף חימום, לחלופים אפשר גם לשים פה ברז, כן, נגיד כדוריש, יש לי בדיוק לחיבור של 1.5 סול, אבל יש לי מתאם אפשרי,
ומה עוד? זהו, כן, וזה המכל. 4 כניסות חצי, 1 מלמטה, 2 סול, זהו, הכל על המכסה, כמו שאמרנו, 4 ו1.5. בואו נראה מה יש לנו בנוסף. זה חברים, שמרנו טפלון, כדי שלא יהיו נזילות, לסגור את הכניסות. הנה זה, אם הם ניסו כנראה, הנה תראה, אפילו הם כבר שמו את הטפלון, זה הפקקים, בדיוק לכניסות החצי, לפה, אוקיי? לפה כדי לסגור נגיד, לא רוצים להשתמש, זה פקק. אז יש לנו 4, כן? כמו ש... מה עוד? אמור להיות שם בפנים, אתם הרי ראיתם סרטון ארז אדר, 5 אפילו, 6, כמה? יש רק 4, עוד טפלון אחד, אספר. מעניין שיש את הכפול, טוב. אולי משני צדדים, מבפנים מבחוץ. אוקיי, יש פה ברז, שזה ברז חצי. הנה פקק. אוקיי, ברז חצי ליציאה. זה מתאם חצי, הכל אמור להיות מיני רוסטה. זה זוויתי, יש לי אחד כזה, ראיתם בטח, דסטילרות. אותו דרך אגב אפשר גם להבריק ליציאה לברז, אבל אפשר להבריק אותו פה מבפנים. אמור להיות איכשהו מוחזק קצת, ההברגה היא בסדר גמור. הנה, מבריגים ככה, נגיד לצד. מפה אנחנו, אם מתאם לדוגמה, אני לקחתי אותו, אפשר להבריק פה עוד צינור, עוד משהו. מחברים משאבה מלמטה. ואז עם המשאבה פשוט שואפים, עושים ויר פה בצורה כזאת, מסחררים, כן? מים לספרג'נקו, אפשר גם דרך אגב איכשהו להעביר את זה במשינג. מה שגם חשוב מאוד, הנה תראו, יש פה סימון. אתם רואים סימון של הליטרים, זה 50, זה אומר שעד למעלה יש יותר מ-50. יש פה 50 פלוס, המכל. ועד למטה, המינימום הוא 15, כמה זה 5? הנה, 5 ליטר פה. אוקיי? אוקיי. מה מצאנו עוד פה? אז יש פה עוד פילטר בזוקה. ראיתם נגיד אצלי היה אנבוקסינג של פילטר הקטן יותר, זה יותר ארוך, הוא הוברק לפה. פשוט יש פה ממש יציאה של חצי, הנה בצורה כזאת. אתם צריכים להבין שפה הרשת, נכון? זה הסימון של הרשת, זאת אומרת הרשת לא נוגעת בכלל, מטפטף כל הנוזל, ואפילו יש עוד סינון נוסף, שביחד איתו לוקחים פשוט כל הנוזלים עם המילנים, גם בהכנת בירה וגם בהכנת ויסקי או כל דבר אחר. מאוד נוח. הרי הדבר הזה הוא טוב, רק הוא נסתם, אם לקטת נוגע. הוא יחסית, כאילו, אני אצלי לדוגמה, חייב לקחת את היד בפנים, בתוך הזה, ולעשות כל פעם ככה שהוא יסנן לטוב. ממש כאילו, לגרד את החלקיקים. פה, בגלל הרשת, לא אמור לגעת כלום. רק נוזלים למטה, מטפטפים, מורידים. אוקיי, מה נשאר עוד? על זה אמרנו. אבל זהו, בואו אנחנו נעשה עכשיו ככה, אני ארכיב את הדברים שרציתי, פשוט להדגים לכם בקטנה מה היו הכוונות שקניתי כל מיני חלקים. אנחנו נבריג ונחזור. הנה מיכל שלנו ששמנו כבר אבזור. בואו נתחיל מלמעלה. הנה, כמו שראיתם באנבוקסינג, קניתי את המתאם בין 4 ל-1.5. לפה אני יכול להבריק מסקיקה. בעיקרון במכל הזה אני מתכוון, כמובן זיקוק ראשון בצורת הפוטסטיל. זיקוק שני, לא יודע אם אני אגיע לכמויות כאלה מתישהו בבית. יש פה פרוב, גשש כן של טמפרטורה. בואו אנחנו נראה איך זה נראה, הוא די ארוך, גם ראיתם שקניתי אותו, אתם רואים? זה בדיוק נכנס לתוך, ממש כמו במכל שלי של 26, מלמעלה יש לי גם כזה פרוב, אני אוהב את הסגורים
אנשים כמובן חושבים, ומן הסתם אם זה נגיד היה פתוח, לבפנים עם הסוגר כזה יותר טוב, אבל אני אוהב כאלה, אולי פחות מדויק, אבל אני לא דואג שיש חור, שיצא איזה עדים, ככה אני אוהב. אוקיי, מה עוד שמנו פה? נוציא גם את הרשת תכף. פה, הנה פקק, אתם יכולים לראות איך זה נראה. לדוגמה, פה קניתי, כמו שראיתם, את המתאם בין חצי ל1.5 סול. אני יכול להבריג לי פה או לחבר כל דבר שיש לי ברזלים. פה אתם רואים את הזוויתי ביחד עם ברז מחט, אוקיי, ליציאה, כמו במכלי להכנת בירה הרגילים. פה כניסה 2 סול שמנו כבר את הגוף חימום שלי, 3 קילוואט, אתם תראו בפנים איך הוא נראה, ומצד ההוא שם רק רציתי להראות, הנה יש לי עוד פרופ. דוגמה, אני במשינג חייב לדעת כמה טמפרטורה למטה, ההוא קצר, זה שדווקא כן עבד, היה גדול, בגלל הרשת זה לא ייכנס פנימה, אבל הקצר הוא בדיוק מגיע בערך עד לפה, זאת אומרת, ממש מגיע במים, שיהיו שם מים, אז הם מגעו. בואו נראה מה יש לנו בפנים, ואיך זה נראה. נשארנו את הבזוקה. אוקיי, הנה תראו. הגוף חימום שקניתי הוא בדיוק בצורה לא ישרה, אלה עם הזוויות, והבזוקה נכנסת מתחתיו מאוד טוב, וגם כל המבנה הזה הוא לא מגיע לפס, איפה שהרשת כמו שראיתם, וזה ככה יושב הכל ביחד, גם בזוקה, גם גוף חימום וגם רשת אפשר להרכיב. יפה מאוד לדעתי. זהו, זה היה מיכל 50 ליטר חברים. אני אומר לעצמי, תתחדש, באמת זה מתנה טובה, אנחנו אותו בראש חודש אדר, מרבים בשמחה, בלי נדר נתחיל להרבות. ואמת, תודה רבה על העזרה. בבקשה. טוב חברים, אם אתם רוצים מיכל כזה, חופשי, אפשר להזמין דרך ארץ אדר. היום עולה ל-700 בגלל הדולר שירד קצת, פעם היה מחיר ל-850, אפשר להזמין, כמו שאמרתי, הכי חשוב, גם אתם מזמינים את המכסה איך שאתם רוצים, כל יצאת אפשר, 1.5, 2, 3, 4, 6, כאילו, יעשו הכל. תודה רבה, תירשמו לערוץ משקיע לחיים, יש פייסבוק משקיע לחיים, וקבוצה שלנו, הכנת אלכוהול ביתי, אלכוהול ישראלי. וכמובן לכל אלה שנשארים איתי בדרך עד סוף הסרטון, יש לי בונוס קטן. אז קודם כל טבלתי את המזקיקה, ובשביל זה הוצאתי כמובן את גומיית הסיליקון, הטעם סיליקון, אז ניתן לראות, הנה, זה העובי שלו, מאוד עבה, איכותי. ככה הוא נכנס, תכף אתם רואים, צריך למתוח אותו, יושב מאוד חזק, זה דבר ראשון. דבר שני, גם מאוד חשוב, תראו, לא דיברתי על זה, עמי כמובן כבר מזמן הלך הביתה. אתם יכולים לראות, קודם כל למטה, אתם רואים, יש פה פס, לא סתם, תכף אני אהפוך את המיכל. הנה זה הפוך, אז ניתן לראות קודם כל, ספציפית למיכל הזה, התחתית היא לא שטוחה לגמרי, וגם, הנה תראו, זה סיר פרווה שלנו, חברה דווקא צרפתית מאוד טובה, הגאולי. יש פה תחתית כפולה, זאת אומרת, קודם כל היא עבה, מאוד חזקה, והיא גם מגנטית. אתם רואים? זה מאוד חזק המגנט הזה. גם מסומן פה שזה מתאים לקריים אינדוקציה, אחד מהסימנים. אוקיי, במקרה ספציפית שלנו זה לא מתמגנט, זה גם לא כפול. זה אומר שהמיכל הוא לא מתאים לשימוש איתו עם קריים אינדוקציה בלבד. זאת אומרת, אפשר דרך גוף חימום, גז, אוקיי, קריים גז, כלב גז, אלה אפשרויות. אינפרארד כן גם כמובן יעבוד. חוץ מזה לא. אוקיי, ועם הדבר הזה אני מדדתי כמה זה כל הסיפור הזה שוקל. יצא ככה, מיכל 7.5 קילו, רשת 5 קילו, וזה 1.5 קילו כמעט. זה אומר ש9, 5 ביחד 14 קילו. לא מעט, נכון? ועכשיו באמת זהו.
סיימנו את האנבוקסינג, הראיתי כל הדברים. אני האמת מבסוט מהקנייה. מישהו אולי יקנה, שווה לדבר עם הסדר, אם יש לו אפשרות אולי להביא גם מכלים האלה עם תחתית כפולה, מתאימה לאינדוקציה, גם בגלל שהיא תהיה יותר חזקה וגם עוד אפשרות. מצד שני, אתם מבינים, מיכל 50 ליטר, אם התוכן שלו מלא, זה ביחד עם רשת וכו' וכו', זה כבר תעלה ל-70 קילו. איזה בדיוק קירה אינדוקציה תחזיק. זאת אומרת, יש כאלה שהם כן מחזיקים, אבל זה לא מובן מאליו, שקירה עם אינדוקציה, איזה שאפילו תעשייתית תחזיק כובד כזה. אוקיי? אז גם תיקחו את זה בחשבון, אבל עדיין שווה לבדוק, ואם זה באותו מחיר, או אפילו קצת אולי טיפה יותר, שווה לדרוש, אם יש אפשרות. אני עוד גם מדברת על זה. טוב חברים, תודה רבה. עכשיו באמת, להתראות. ביי ביי.